ואין פה כמה. דבר, דבר. לפי מה שהבנתי, שכולנו יודעים את הנפרדות, וכולנו יש את הנפרדות ואת האחדות ביחד. אוקיי. בכל דבר. בכל דבר. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחוות את זה. אוקיי. עכשיו, מן הסתם, מן הסתם, מן הסתם, לפי הערכה שהבנתי, תוך כדי זה שהכרתי אותך, שאתה ורבנו רק הכרתם את זה בחיים עד היום. אני לא יודע מי זה רבנו. תדבר איתי... רבי נחמן הכוונה שלי. תגיד רבי נחמן. כמו שתגיד לרבי נחמן, תגיד לי מה רבנו אומר. מי זה רבנו? כמו שתגיד לאלוהים, תגיד לי מה אלוהים חושב. בסדר, ככה כולם קוראים לו בזה. כן, אוקיי. אז לפי מה ש... אז איך זה שרק שתיכם הכרתם את זה מכל העולם? זאת השאלה שרצית לשאול. כן, ושתיים, האם כשמתים חווים את זה? זאת שאלה אחרת אבל, נכון? לא, לא, אבל זה נושא אחר. אתה שואל איך זה יכול להיות? שרק שתיים עד היום חוו את זה. מי אמר שתיים? אז יש שתי תשובות. קודם כל, מי אמר שתיים? אולי יש עוד 30 שאנחנו לא מכירים. אבל בוא נניח שיש רק שתיים. בוא נניח שאיך יכול להיות שרק שתיים. עכשיו אני שואל אותך, איך יכול להיות שבכל העולם כולו, יש פה עכשיו רק כוס הזאת. איך יכול להיות שאין פה פיל? איך יכול להיות? עובדה, יש פה רק כוס אחת. כמה כוסות בעולם נמצאות בחדר בדיוק כמו זה? כמה כוסות? אחת. אז איך יכול להיות שיש רק אחד? עובדה, יש רק אחד. כמה... יש, תפתח ספר סיי גינס, נכון? נגיד שאתה פותח... כמה עשים, כל דבר עשי יש רק אחד. נכון, ואיך עוד יש רק אחד? יש רק אחד, עובדה. אבל כן, אבל יש... אבל... האיש הכי חזק בעולם, כמה אנשים כמור יש? אחד. ואיך עוד יש רק אחד? אז למה זה ככה צריך להיות? מכל דבר יש רק אחד. לא, מכל דבר יש רק אחד. יש רק אחד בזה. כמה אנשים כמורך יש? רק אחד. במה ששלך, בחבילה, בהרכב, במינונים, יש רק אחד. הייחודיות, כאילו. לא נכון? יש בך משהו בשילוב, בשילוב שלך יש משהו שלא... כן, שאין שני לא, זה אני מסכים. אז כמה כאלה יש לך? אז אני שילוב כזה, הוא שילוב כזה, לא רק שילוב אחר. אף על פי שיכול להיות. מה שאתה יודע, אני לא יודע. יש דברים שאתה יודע שאני לא יודע, יש דברים שאני יודע שאתה לא יודע, אנחנו משלימים אחד את השני. הבנת? אני צורה, ואתה צורה. עכשיו גם אני לא כמו רבי נחמן, יש בינינו הרבה קווים, הרבה קווים משיקים. אני לא מקביל, הוא אמר דבר אחד, אני אומר דברים הפוכים לפעמים. אבל בקו חשיבה אנחנו יותר קרובים מאשר אחרים. אבל אתה מבין, עכשיו לשאול למה ככה, ואם היה רק רבי נחמן, למה יש אחד, ואם כולם היהודים, הייתם אומר למה כולם יהודים? יש דברים שכולנו דומים, יש דברים שיש דומים יותר, כל לפי ההקשר. שאני גם חושב שאנחנו דומים ושונים. כן, אבל למה אנחנו לא יודעים את זה כמו שאתם יודעים את זה, נגיד כמו שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים ללבוש חולצה, אבל זה כמו לשאול, רגע, תעצור אתה רגע אחד, אבל זה כמו לשאול למה הציפור יודעת לעוף באוויר ואני לא. זה כמו לשאול למה יש כמוך רק אחד, למה מה שאתה יודע הוא לא יודע, מה שהוא יודע אתה לא יודע, למה? זה אותו שאלה. זה כמו לשאול למה יש פה כיסא ולא שולחן, כי כבר אוהב לזה שיהיה פה כיסא לשולחן. את זה הבנו? כן, אז רגע, אם אני מת, מה אני חושב? רגע, אתה תלמד שכל דבר זה בפני עצמו. הנושא הזה, הבנת אותו?